איזה שמחה יש לקדוש ברוך הוא. רמת גן. למדים תורה. בסגר הראשון, בסגר השני. בחדר, בחוץ. טוב לתורת פיך מאלפי זהב וחושף. זה לא שיר לשמחת תורה, לשבועות, לסיום מסכת. זה פשוטו כמשמעו. זה דוד המלך אומר בתהילים, ברוח הקודש. טוב לי תורת פיך. טוב לי תורת פיך, מה שאתם באים כל ערב ללמוד. מאלפי, פשוטו כמשמעו, מאלפי שעה מחש. אני לא יודע את החשבון שלכם בבנק, אבל החשבון שלכם למעלה, על כל מילה של תורה אחרי יום עבודה, טוב לי תורת פיך מאלפי שעה בחשב, ככה זה. וזה נשאר לנצח. אדם לא יקר איתו, לא את הבית, ולא את אבות בו, ולא את החשבון. שום דבר, הכל אפס.
חיל מיכאל מנס רגע יש לדבר נפלא. אתם אנשים חכמים. ואיזה מפתים חכמים? כי מי שלומד זבחים ממנחות, אז הוא... מי שלומד זבחים ממנחות, אז הוא משהו. שנים, לא חושב, נכון, נכון. אתם לא יודעים כמה זמן זה לוקח להכין את השיעור. צריכים להכין שיעור. וזה אני רוצה להגיד לכם דבר אדיר. אתם זוכרים כולם את החלומות של פרעה. וכולם, של פרעות שמרת ושל פרעות חזור. ואין פותר אותם לפרעה, אף אחד לא ידע. הוא קרא לכל החרטומים, אבל... עד ששר המשקים אומר לפרעה את חטאי, אני מזכיר היום. שלא להסיק, נעניץ, נעניץ, יצאו כאן עשו, נעניץ, להסיק את היד כל הזמן. לא, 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 זה. לכבודך, הרב יוספי, אנחנו לא כל יום רואים אותך. אז בוא נשב אתם זוכרים? את חטאי אני מזכיר היום. פרעה קצף עליו אדם, ויתן אותי במשבר, ביצר הטבחים, אותי ביצר האופים, ונחלמה חלום בלילה אחד, אני ואהוב, איש כפידון חלום וחלמנו. ושם איתנו נער עברי, עבד ישראל הטבחים. מאז, וישלח פרעה, ויקרא את יוסף, וירצו מן הבור, מהר, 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 זה היה בראש שנה חזל אומרים, ויגלח, ויחלף סמטה, ויאמר לפני פרעה. פרעה אומר לו את החלום, חלמתי שבפרות שמינות הזאת. אומר לו יוסף, את אשר האלוקים עושה, הראה את פרעה, יבואו 7 שנים של סבא גדול, אחרי זה 7 שנים של רעב גדול, וצריכים להכין אוכל. צריכים להכין אוכל אחרי שיוסף גומר לפתור את החלום, הוא אומר לפרעה, ועתה ירא פרעה איש נבון וחכם, וישיתהו על ארץ מצרים. שואל רבי אליהו לופיאן, ששמעתי אותו לפני 10 שנים, את הצדיק הזה. הוא שואל, לשם מה צריכים איש נבון וחכם? יוסף הוא איש נבון וחכם. יוסף אמר מה שיהיה. פתע את החלום בנבואה אלוקית. יבואו 7 שנים של סבא, 7 שנים של רם. אם כן, זאת אומרת, לא נגמר, אבל התחיל. שמה? עכשיו היה צריך יוסף לומר לפרעה, ואתה ירא פרעה. מחסנאים זריזים, אנשי תחזוקה מעולים. איך אומרים? סבלים, ג'אברים. אז איש נבון וחכם. הוא אומר לו, ואתה ירא פרעה, איש נבון וחכם. איזה נבון וחכם? נשמע. תביא ערבים. ימנו מחסנים עם אוכל. למה איש נבון וחכם? שאלה אדירה. יוסף הוא איש נבון וחכם. הוא פתר מה יהיה. עכשיו צריכים, איך אומרים? ידיים עובדות. זה הכל. מה זה איש נבון וחכם?
ואותי אני לא בא להגיד לכם פרשת מקץ, אני בא להגיד לכם איך לחיות נכון. החיים שאנחנו חיים היום זה שנות סובה. אין לכם מושג כמה אוכל זורקים לפח הזבל. אני הייתי 30 שנה בערכים בבתי מלון. לא תאמין, אני עושים עליהם. מגשים שלמים, בשר, עופות, אורז, תפוח אדמה, הכל משבע. באים המלצרים הערבים, הכל הפח. הכל הפח. כואב בלב, שיש לי תראה מה קורה. לפח, לפח. שנות סובה, שנות סובה. גם הבתים. אפשר לראות בימי ראשון בבוקר, חלות שלמות בפח זבל, קונים בלי חשבון. אוכלים את אוכלים עגבניה, זוכים חצי עגבניה, אוכלים דבון, זוכים חצי תפוח. שנות סבא. שנות רעב, סיפרו לי, בשנת 56, אולי אתם עוד לא, חלק לא נולדו, בשנת 56 הייתה מלחמת סיני. חיילים היו בעזה, באלריש, ברפיח. לא הגיעה אספקה, לא הגיעה אספקה. לא היה מה לאכול. לא היה מה להכניס לפה. אתם יודעים שלא נדע. אתם יודעים מה עושים בשנות רעה? הופכים פר זבל, הופכים פר זבל, לראות מה אפשר להכניס מהזבל לפה. אולי קליפות של תפוזים, אולי קליפות של תפוחי אדמה. מה שאת יכולה, תכניס. בשנות צבא, אפילו שמודיעים, שלא נשמע לעולם, אפילו שיעברו רמקולים, אלו, להתכונן, להכין אורן, להגיעו 7 שנות רב, להתכונן. כמה אוכל להכין? זה קשה לדמיין. למה? כשהקניונים מלאים, ברוך השם הבתים גם שלא יחסר בשום בית. כשיש בשפע אוכל, קשה לדמיין איך ייראו שנות הרב. הכל בשפע, יש הכל. קשה לדמיין איך ייראה הרב. כמה להכין? על זה צריכים איש נבון וחכם. נבון זה מבין דבר מתוך דבר. חכם, איזהו חכם הרואה את הנולד. רק מי שבשנות הצבא הגדול יראה לנגד עיניו איך ילד אומר לי, אמא לפרוסת לחם, אמא לי אני הולך למות, אמא לי תרחמי עליי, תני לי פרוסה, אמא לי. רק מי שבשנות הצבא כך יראה את הרעב לנגד עיניו, רק הוא יוכל להכין כראוי. איזה סבלים טיפשים, הצמזזים, ימנים, סדר, מסג, חסיסג. לא! זה פרו אומר ליוסף, זה יוסף ואומר לפרו, ואתה יראה פרו, איש נבון, סתם סבלים, איש נבון, מבין דבר מתור דבר. איש נבון וחכם, הרואה את הנולד, שהוא יבין, יראה לנגד עיניו רעב, רעב, הולכים למות, רק הוא יוכל להכין פה. זה התכוון יוסף, ואתה יראה פרעה, איש נבון וחכם. אחים יקרים, כל מה שדיברתי עכשיו, 7 דקות יקרות, זה רק המשל. זה פרשת שבוע, פרשת מקץ, זה יפה מאוד, זה הסבר יפה, אתם תסבירו את זה לאחרים, בעיקר פרשת מקץ, אבל זה טוב לכל השנה. זה הסבר יפה. כל זה, זה רק משל. עכשיו אני משל.
העולם הזה הוא שנות סבא גדול ברוחניות. איך שיעור ועוד שיעור, ותחזור בבית אל הגמרא, ותכתוב עוד משנה ועוד הלכה, ועוד אמן ישמי רבה, ועוד ברכו, ועוד ברכה בכוונה, וחסד, וצדקה. זה שנות צבא, שנות צבא. רים יקרים, יגיעו שנות רעה. יגיעו שנות רעה, לא שבע, שנות רעב. אתם יודעים מתי מתחילות שנות הרעב? לא כששוכבים בבית הקברות, בסגולה או במורשה או בכולו. ריבון המיץ'. שנות הרעב כבר מתחילות בבית חולים, בתל השומר, בבינשון. שם כבר מתחילות שנות הרעב. אין מניין, אי אפשר פה במניין, אין אמן איש מרבה. מחר בבוקר כבר לא שומעים שם ספר תורה. שנות רעב. הוא כבר לא יכול לעמוד ב-18, מותר לו לשבת. ויש כאלה שכבר לא יכולים לשבת, מותר להם גם לשכב. והוא לא יכול לטול ידיים, יש מישהו שנטול ידיים, איך אומרים, זכר לנטילת ידיים. אין לו כך אפילו לעשות ברכה. יגיעו שנות רעב. והצרה הכי גדולה שהוא אינו יודע מתי יתחילו שנות הרעב. כי שם יוסף הבטיח שקודם יבואו שנות הסבא. אחרי זה יבואו שנות רעב. כאן אדם אינו יודע את המחר שלו. וכמו שאמרתי, הוא לא יכול לבוא לשיעור, אלא בית כנסת, ולא לברך כראוי, ולא להתפלל כראוי. אחים יקרים, אתם יודעים רק מי הוא האדם שיוכל לעבור את העולם הזה כראוי? רק איש נבון וחכם. רוב האנשים הם טיפשים. רוב האנשים טיפשים. מבינים על פוליטיקה, מבינים על צחוקים, מבינים על כדורגל, מי עלי השם, תורה ומצוות, הם לא מבינים, רוב אנשים הם טיפשים. אז הם מבינים רק מי יוכל לעבור את העולם הזה כראוי? רק איש נבון וחכם. רק איש נבון, איזהו חכם הרואה את הנולד. איש נבון, מבין דבר מתור דבר. אחים יקרים, תהיו חכמים, תהיו נבונים. אתם מצוינים, אני בא לחזק, כי צריכים לחזק יותר. ואני אגיד עושה, זה דבר אדיר, זה מתאים לא לפרשת מקץ, זה פרשת חיים, תהיה איש נבון וחכם. יום, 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 כי יבואו שנות רעב. אני אער, עכשיו אני בא. אני בית אבל, ואני בריא, כמו שור. 16 ילדים. אמר לי אשתו, אני לא מרגיש טוב. נזמין רופא, לא, לא, אני קצת אנוח. אמר. ואיננו. קורונה. וקורונה זה משחק כנגד סרטן. משחק זה. ואף אחד לא בטוח במחר. בשום דבר. להיות איש נבון וחכם. ואני אגיד לכם רבותיי, אני לא אחזיק אתכם הרבה זמן, אני אגיד לכם מה מבלבל את רוב אנשי העולם.
גם דתיים. גם דתיים, גם חרדים מתבלבלים. נגיד לכם. אתם זוכרים לפני 30-40 שנה, בכל המדינה, לא היה אפילו קניון אחד. לא ישראלי, ולא בירושלים מלכה, ולא סירקין, ולא... אתם זוכרים את המכולת הקטנה של משה? מטר וחצי. ולא היה כמו היום באריזה יפה, קילו סוכר, קילו אורז, קילו מלח. אתם זוכרים? היה סק, זוכרים? היה סק, 50 קילו. סק. על המשכן, על המשכן. משה, חצי קילו מלח, קילו סוכר, קילו וחצי קמח. היה אחד 40 שנה בכפר. לא ראה עיר, לא ראה קניון, לא ראה ישראלי. פעם ראשונה הוא עכשיו הגיע לעיר, לישראלי. איזה אולמות, אולמות, אולמות. אוכל, אוכל, מהרצפה עד התקרה. אוכל, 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 אוכל. אבל, הפלא היותר גדול, הוא לא מאמין למראה עיניו. הוא לא מאמין מה הוא רואה. הוא רואה. כל איש ואישה לוקחים עגלה, מתחילים לעמוד בקניון, מסתכלים, על מה שהוא רק מסתכל, מותר לו לקחת. הוא אומר, בשר, דגים, שבע, שבע, דגים, דגים, נסתכלים. ככה הוא הולך. מה אתה רוצה את הכל כאן? לא יאמן. הוא רואה מה כולם עושים, לא אומר לו. לוקח עגלה, מתחיל להעמיד. נס קפה, שוקולדים, ימלא עגלה, הוא מגיע לקופה, עגלה כבר לא נוסעת. ככה מלא. אבל הוא לא ידע שמגיעים לקופה. מים לא נותנים בחינה, מלח לא נותנים בחינה. היום משלמים אפילו על שקית. אין בחינה. שמעו אותה מה אני דבר איתכם, אני עושה את זה קצת שמח. אתם לא יודעים איזה יראת שמיים אני בוחר לכם. המנהל של עזריאלי עומד בצד. לא רואה מה הבן אדם עושה. דוקר, מאמיס, מאמיס. הוא כבר ממלא עגלה שנייה. הוא מלא עוד עגלה. תיקח, אבל בסוף משלמים. אתם יקרים, אני לא מדבר איתכם על המנהל של עזריאלי. אני מדבר איתכם על המנהל של העולם. בתהילים למדים, אתם זוכרים בעל פה, בתהילים למדים. משמיים הביט השם. משמיים הביט השם. ראה את כל בני האדם. למכון שבטו השגיח אל כל יושבי ארץ. עכשיו מצלמים אותי, אני יודע יקר מצלם. כך אנחנו תחת מצלמות 24 שעות. כך צילמו אותנו הבוקר. היית במשנשת או לא היית? מתי הגעת? איחרת מעט, איחרת הרבה, לא היית בכלל? איך היה מנחה? איך היה שיצא? אתה מצולם, האישה מצולמת. איך היא צנועה, איך היא שומרת? אחים יקרים, אתם יודעים...